Ja. Det var bara en blick i köpningen. Det var en blick. Jeg får se meg på. Det er godt, jeg kan fatte på bare en blick. Jeg er ikke en israelin fikk spore det med at hun skal ha. ממש, לא אכפת לי, כתוב בחר דבר באנגלית. אנחנו יוצאים מפה. אנחנו יוצאים מפה. אנגלית יותר אנשים מבינים, כל העולם מבינים. זה למה אני רוצה את זה, כי אז אני לא מבין את זה, אני לא מבין את זה. מה, כאילו אתה נכנסת לפריקים כמו חי שלו? רגע, אני אשכרה לך. זה דק. לא, אתה לא... יופי, אתה בין. We're gonna do what we want for you. We're gonna do what we want for you. I'm dead. No! Come on, נכון, סתם עוד אתה טוב אנגלית ממני? נכון, אבל אני עושה את הרבה. גולי, יכול לשמוע רק את פיצה פליי סמול בלוקס? כן. אז אתה יודע, אז יש, אפשר לעשות IBC סרטון? איפה תראה פה? איפה? אוף. יהיה לך גומט. תראה. לא, אני לא יודע.
맛이 요리 알려줘도 재밌고 나도 먹어보는 거 있고. 아비야 바르바르 아비야 요 에서 그리고 또다 거는 쇼트 오피 이겠다 그다 וואי, הכל זה נהיה לי מגיע, מיינקראפט. אוקיי, קיבלתי מהביבוקס. אה, עכשיו יש לי 1995 ביבוקס. כניס לי אבון. אוו, יפה. דניאל, תסתכל על הלוב שלי על ההתחלה. רגע, אבל תסתכלו על הלוב שלי על ההתחלה. שנייה, לא, אני לא אפי את זה. הנה, זה מושלם. דניאל. מה אדם? מה אדם? תראה את הלוט של זה, והוא נחת לי רק לפני דקה. יפה, לא, חלב. אני מכיר. כן, זה לא פלא חלב. וואו. תראה את הלוט שלך, גם. ככה אני משדר אותו. כן, נכון, זה הכי עדיף. כן, כן, כאילו מרסס ראשון, שני, ואני בדרך כלל שם סנייפר האחרון בגלל שבסנייפר אני פחות משתמש. כן, נכון. מה לבחור? איזה מצנע? נו, נבחר כבר! כמה זמן לקח לך לברור? לברור? לבחור אמרתי. שמעתי לברור. הנה. אוקיי. נו! אני
הסיבוב האחרון. אה, אני כזה נוב. זוז, וואלויג'י! יש מזל גם לי. בום! אני לא נמצא כאן. זה לא... זה... ממך אני תקוע. לואיג'י! לואיג'י! מה היה? כוח הכוכב! אה, גולי, שמתי את הכוכב! טי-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 טי. אני שמתי את הכוכב ככב. זה היה מאוד גרוע. זוז, לואיג'י, זוז. זוז! לא, אני נראה. זה לי כל כך קרה. תראו את הלוט. תשים את הסנייפר הסגול בלמוד. אני פחות משתמש בו. כאילו אני משתמש בו רק במצבים חוקיים. תשים את הדברים הכי קרובים אליך, את הדברים שאתה הכי טוב גם והכי משתמש בהם. בזה אני הכי משתמש. בסנייפר אני פחות, אבל אני גם משתמש לפעמים. סנייפר זה דבר משתמש. להגיד לך קסם? אם אתה רוצה, במקום לבזבז, אם אתה פה, במקום לבזבז חיים, אתה יכול להיות פה, אז לעשות כאילו, לחסום את זה, אז לעשות פה קיר, ואז הוועדה קדברה, קיבלת כמה נשקים. יאללה, עוד מס... היי, יורים עליי. אתה מתחיל. למה כל הזמן
הדבר הזה של ה... הם כל הזמן עושים לי את ה... זורקים עליי דברים ואז אני נמצא. עשו לי את השתי פעמים ברציפות. לא, לא! די, נו, שנייה, אני באמצע קרב. מה? בוא נראה אם קודם נצליח. אם הוא, אם אתה מת... הוא מת. איך? אתה נותן לי לכם זה נגד זה. אני לא יודע אם הוא נלחם נגד משהו שהוא יפתם. איך? אתה נלחם נגד גרו. מה? זה נלחם נגד גרו. לא, זה נובו, הוא יורה... הוא יורה... אני יכול להעבור, אם השעות זה אני נהרגת. מת. תראה.